בסוף רמת גן יש מקום מיוחד שם אפשר לעמוד ולהריח שוקולד. יש שם בית גבוה גבוה, בלי חלונות עם שלוש ארובות. ו-30 מכונות יום ולילה עובדות. ו-70 פועלים עם סינר וכפות. מכינים שוקולד בכל הצורות. שוקולד קטן ושוקולד גדול, שוקולד יקר ושוקולד בזול, שוקולד יקרים ושוקולד זול. החתולים מפסיקים לברוח מהכלבים. השוטרים עומדים ליד הגנבים. כולם מביטים על הרובות. ולאט לאט הפים שלהם מתמלאים בריח של שוקולד. שוקולד קטן ושוקולד גדול, שוקולד יקר ושוקולד בזול, שוקולד יקרים ושוקולד זול. לעשירים ולכולם, בחינם לכל האזרחים, בטבעת טאטה עמים מריחים. בסוף רמת גן יש מקום מיוחד, שם אפשר לעמוד ולהריח שוקולד.